יורי, שימו לב, יש לנו פה עסקה. יורי זה מתחת ל-64.25. סטופ ב-50. סטופ ב-55. מתחת ל-25, סטופ ב-55. יורי. 64.25, 64.55. 30 סנט סיכון כאן, טריפ, ממש איפה שהיא נסחרת, זה מתחת ל-75, עם סטופ ב-78. מתחת ל-75, סטופ ב-78 בטריפ. אוקיי, הנה היד שלנו ביורי. יורי רצה, מתפרקת, יורי. אני מוותר כרגע על CEMP, אני מוותר עליה כרגע. הרבה אגרסיביות שם, הרבה קפיצות. פו, יורי נופלת. איזו מניה זאת יורי, אה? מי שנמצא מספיק זמן בחדר יודע שאנחנו, שהיא נותנת עבודה, היא נותנת עבודה. היא נותנת לנו הזדמנות לכניסה, היא עושה עבודה יפה. הנה הדולר, יורי, עם טריפ ביד, דולר פלוס ביורי. מי נמצא בטריפ? Bid, ask, I go. בכיס.